אנשים אני אשמע, אז אני מצטער שאולי אתם לא שומעים אותי, יש כאן המון רוחות פשוט. אז אנחנו בפיתוח כמובן, ובוא נראה מה יהיה. טוב, בינתיים עמחי הלך להזמין בקופיקס, כי יש שם בעלי אנשים, אז נפרדנו, נפרדו דרכנו. אבל בינתיים אני הולך לעשות סיבוב, סתכלו, בינתיים הכל סגור כאן. אילו, זה לא, כבר חודש לא היה ככה שזה סגור. אז יכול להיות לא יהיה יום כזה טוב. או, מזרתי גיבלי, לא יום יותר טוב. תיזהרו חברים, מחליק, תאונות קורות. קיצר, ראיתם את הפנמרה טורבו? אני לא זוכר איך קוראים לזה. זה הדגם הזה, אני לא זוכר. אם אתם זוכרים תגידו למטה, ותגידו אם אתם אוהבים אותה יותר מהפנמרה הרגילה. אני אישית בתמונות לא אהבתי אותה, וכשרואים אותה במציאות כן אהבתי אותה. אם אהבתם את הסרטון עד עכשיו, אז בבקשה תעשו סאבסקרייב. הערוץ הזה עוסק רק במכוניות ובמכוניות בישראל. טוב, לפני כמה חודשים קניתי את זה, מכונית על שלט ב-140 שקל. עמיחי יראה לנו איך עושים את זה. Garbage. תגידו לי מה אתם הייתם מעדיפים? טסלה מודל S, חרא של רכב? או חשמלית? המכונית החשמלית שלי. הבנו שמשעמם לנו מאוד בסירה, והמכונית על שלט כבר נגמר לה כמעט הסוללה, אז באנו לגלילות. תן לי פה. יואו, אסקיו 5 החדשה, לא באמת. אם אתה הבעלים של אסטון מרטין, אז אני מצטער לומר לך, אחי, בחרת צבע לא משהו. זה צבע חום לאסטון מרטין, באמת, למה חום? כאילו מכל הצבעים, באמת, למה חום? אנחנו כבר 40 דקות כאן, אין כאן הרבה, אבל בגלל שזה היום יום חלש, אז אין מה לעשות, אז צריך להישאר כאן. בטח ההוריקן הירוקה תבוא משם עוד כמה דקות, כרגיל, בטוח ילחץ וזה. קיצר! עדן, עדן, איך המוכרת של קופיקס בלי? כפרה! כפרה, אלא, נשמה שלי! סתם איזה רוסיה אחת עובדת בביקטורי. קיצר!
כרגע אמרתי לכם שלא היה כלום, וישר קיבלתי את המצלמה, פתאום אנחנו רואים 488 של לוזון. אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו כמו מפגרים הולכים שוב פעם לסיאנסן, חצי שעה הליכה. זה כן, חצי שעה הליכה. חצי שעה הליכה. לפרוטוקול. אנחנו פה עושים חדר כושר. כן, קיצר, תסתכלו על השליט של עמיחי. איזה כיף לנו, אין 488 בסיאנסן סבבה. כמה מיוטים צריך לשים לך עכשיו? וואלה, אין לי מושג מה קרה ל-S63 הזאת, כאילו, לא נראית שום דבר נורא שקרה לה, והאוטובוס שלי כבר כאן, אז אני חייב לרוץ. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב, אם אהבתם ונתראה בסרטון הבא.